שי, יום ראשון סכנין, איך חוזרים משם עם נקודות? כשהדגש הוא על ניצחון. אנחנו חייבים לנסות ולתרגם את, את השליטה במצבי ההפקעה וכן, וכן לכבוש. אנחנו נכנסים לישורת האחרונה, אנחנו צריכים נקודות, לא לאבד לא כן לאבד מהדרך. מאוד מאוד חשוב להבין ולדעת שבמשחק הזה אנחנו צריכים להישאר מאוד מאוד מפוקסים. סכנין קבוצה טובה שעשתה תוצאות אחרונות טובות מאוד, קבוצה התקפית שעובדת. אנחנו צריכים להיות מפוקסים, אנחנו צריכים להיות מרוכזים. הגענו לישורת האחרונה, ובתוך הישורת האחרונה הזו אנחנו צריכים להביא נקודות. מאני טיים. הגענו למאני טיים, אתה אומר, וכדי לנצח צריך להבקיע שערים. שעושה רושם שהפועל נוף הגליל קצת מתקשה בכיבוש שערים. אני מסכים איתך. אני חושב שיש הבדל עצום בין יצירת המצבים שאנחנו מגיעים לבין כיבוש. אבל אני כן מאמין שברגע שאנחנו מגיעים למספר מצבים גבוה, בסופו של דבר זה ייכנס. כבשנו 6 שערים עד עכשיו, אני חושב שאנחנו צריכים להפקיע יותר, אבל יש פה משהו שהוא תלוי בעיקר מצד אחד במשחק הלחץ שלך, ומצד שני זה תלוי בשקט שלך ליד השער. שחקנים טובים שהרבה זמן לא שיחקו, ובמקביל אתה צריך להכניס אותם לכושר משחק טוב. אנחנו בתקופה טובה ואנחנו צריכים לדעת לנצל את זה לניצחון.